כשאת צריכה אותך פעם ראשונה במסדות. כן, אה? מי ידע שזה ככה ישתבר? אני. טיימר אצלך? את יודעת, אני חשבתי שאנחנו פשוט נשתה תה ביחד כל היום, באנגליה. היא אמרה לי שכל הברית. מי? מה קורה, אמיל? טוב, כלום, הכל בסדר, תביא את הטיימר. זה לא נראה בסדר. מסתדר? רגע, רגע. חכו, נו, שנייה. נו. יאללה, 10 שניות. רגע. מופעל, קדימה. קדימה. איפה גדול, יוחנן? לא איתכם? נו, קדימה. נו, יאללה, יאללה, יאללה. פיצוץ עוד 3 דקות. יש שומרים מהם, נה למעלה. אין שם שומרים, הפעם אין שם שומרים. מה? זה משנה. כוננות. ניתקנו להם את הטלפונים, אז לא הודיעו להם שהיא בוטלה. הולכים להתפוצץ. מה עושים? מה ששרה הייתה עושה. מה? מה הייתה עושה? איי, אמיל. אמיל. אין פה הולכים, הם יתפסו אותך, הם יגרשו אותך. כן, לאנגליה. אמיל. אין לי לא. יודע מה עושה. אז הרדאר לא התפוצץ? נו. יותר גרוע, כן התפוצץ פשוט במקום בעוד 2 דקות, בעוד 30 שניות. מה 30 שניות, יוחנן? זה מה שהשעון אומר! 30 שניות, אז מה עושים במצב הזה? אפשר לפצץ את הפצצה בלי הטיימר? באופן תיאורטי, כן. באופן מעשי, מה? זה עוזר לנו באופן תיאורטי. זה מה שהיא שאלה, אני צריך לעשות כל מיני דברים. אורי, תעזבו למעפילים ולהורים שלי, בסדר? מה? תבטיח לי. לא, אמרתי באופן תיאורטי. איך ברגע שנקום הבריטים יראו אותנו? אז יש לנו הזדמנות אחת. הזדמנות אחת למה? אורי. נזדות חלפה. שיט, נגמרו לכדורים. יש לי פה כדור אחד, אני או אתה. תודה רבה. רגוע. קדימה, הספינה השנייה מגיעה. אנחנו יכולים לשחרר אותה, יוחנן. אנחנו עכשיו.